מזל טוב. מזל טוב. הם מתחתנים. מזל טוב. יבנה. יבנה? יבנה? מה יבנה? מי לעזאזל מתחתן יבנה. שמעתי שזה ממש נחמד שם. בואי נעשה להם חולצות לחתונה. זה מה זה מקורי? בוא נעשה להם סרטון לחתונה, זה מה זה מקורי? גדול. יהיו מגנטים? יהיו מגנטים? יואו, הלוואי שיהיו מגנטים. נראה לך שהיא בהיריון? מה אני אלבש? מה אני אלבש? אוי, 31 באוקטובר, וואו. הלואוין, איזה תאריך מגניב? יואו, חתונה בהלואוין. מה זה הלואוין? הלוואי שיהיו מגנטים. תגידי, מה עם שושבינות? יהיו לך שושבינות? לא, כי את יודעת, שושבינות זה מגניב כזה, זה אמריקאי. אני מקווה שיהיה אוכל טוב, אז מה זה חשוב? אני מקווה שיהיה אלכוהול טוב, זה מה זה חשוב. אני מקווה שיהיו חתיכים, זה מה זה חשוב. רביעי. רביעי בערב? רביעי? הם התקמצנו על חמישי. כמה כסף לשים? כמה כסף לשים? כמה את שמה בצ'ק? כמה הם שמו לך? אני אבדוק בכמה לתת, לראות כמה אני צריך לשים בצ'ק. תכלס אני נחשבת סטודנטית, לא? מה? זה מלא. רגע, עיגלו למעלה כאילו? כמה הם שמו לנו? ואם נגיד, נביא להם פמוטים, יואו, איזה קנס. או נגיד, חנוכיה, חייבים ללכת, יואו, איזה קנס החתונה הזאת. מזל טוב!